בוקר טוב, אני מירב ממרכז אמפתיה בחיפה, מקום להורים ולהורים שבדרך, והיום אנחנו נמצאים במועדון ארוחת הבוקר, מפגש של נשים בחופשת לידה על ארוחת בוקר טעימה שמבשלת מיכל, אחותי, השותפה שלי ושפית. ואנחנו מדברים על כל מיני נושאים שמעניינים אמהות בחופשת לידה, לפעמים נושאים מאוד פרקטיים כמו שינה, הנקה, תזונה, ולפעמים נושאים שמטרידים את הלב שלנו, כמו היום שאנחנו מדברות על איך אנחנו נתמודד עם כל מה שיש לכל העולם להגיד על מה שאנחנו עושות עם הילדים שלנו. וכולם מוזמנים כל יום שלישי בשעה 10 בבוקר, אמפתיה, רחוב הגליל 38.